6:36 ועוד 30 שניות עכשיו, אנחנו לקראת הפסגה בסינגפור, בין נשיא ארצות הברית לשליט קוריאה הצפונית. איתנו הדוקטור עמנואל נבון, מומחה ליחסים בינלאומיים, אוניברסיטת תל אביב, וממכון ירושלים למחקרים אסטרטגיים. בוקר טוב לך, דוקטור נבון. בוקר טוב. תראה, הנשיא טראמפ ידע תוך דקה אם יצא דבר טוב מהפגישה הזאת. לנו זה כנראה ייקח קצת יותר זמן. איך אתה מעריך את סיכויי הפגישה הזאת עוד לפני שהיא מתרחשת? תראה, קודם כל, עצם העובדה שהפגישה הזאת מתקיימת מצביעה לשינוי בהשוואה לנשיאים אמריקאים קודמים, שצריך להזכיר שמביל קלינטון עד אובמה, כולל ג'ורג' בוש הבן, נכשלו במאמצים שלהם למנוע את קוריאה הצפונית להשיג תוכנית גרעינית ונשק גרעיני. איך הוא עשה את זה, טראמפ? תראה, אני חושב שקודם כל, לצם העובדה שהוא טראמפ, שהוא בלתי צפוי ושהוא עושה דברים שאף אחד לא האמין קודם שהוא יעשה, יכול להיות מאוד שזה הפחיד את קים יונג און. כל ההחלטות של טראמפ קיבל בשנה האחרונה, שכולם אמרו זה לא יקחה, הוא לא יעשה את זה, הוא עשה את זה. ואני מזכיר לך שבדרך לסינגפור הוא בא מהפסגה של ה-G7, שבסופו של דבר הוא פוצץ את הפסגה. שם הוא הצבן את כולם, כן. וסירב לחתום על ההצהרה המשותפת, שזה דבר חסר תקדים. זאת אומרת, יכול להיות מאוד שהוא עשה את זה גם כחלק מאסטרטגיה שלו מול קים, להראות שהוא מוכן באמת לעשות דברים שאף נשיא לפניו לא יעז לעשות. הוא הולך על הקצה כל הזמן, למרות שלא בטוח שהוא מכיר את המושג הזה מהיחסים הבינלאומיים. אני חושב שזה יכול להיות שזה חלק מהאסטרטגיה שלו, אבל אתה יודע מה, אם זה יעבוד, אז... סבבה. אז סבבה, בדיוק. זאת אומרת, אם זה יעבוד מול קים יונג און, קשה מאוד להבין את האסטרטגיה של קים, האם הוא מוכן באמת להתפשר על מנת לקבל עטבות כלכליות או לא. זהו, פה צריך להתחייב, וזאת תהיה ההצלחה, אם הוא יתחייב לפרז מנשק גרעיני את ארצו. זהו, אז השאלה היא באמת מה הוא מוכן לעשות ומה הוא גם רוצה להשיג, והאם גם טראמפ מתכוון באמת להטיל עליו סנקציות הרבה הרבה יותר כבדות, כפי שהוא איים לעשות אם קים יסרב להתפשר. עכשיו, אני חושב שברור היום לכולם וברור לקים יונג און שאם טראמפ מאיים, אז הוא באמת מוכן לעשות את זה, בין אם מדובר בסנקציות מאוד כבדות ובין אם מדובר אפילו בשימוש בכוח צבאי נגד צפון קוריאה. אני חושב שהאיום הוא אמין, ולכן יכול להיות מאוד שטראמפ באמת יצליח להשיג מה שקודמיו לא הצליחו להשיג. הלוואי, תגיד, אבל ארצות הברית מצידה, אם נניח קים באמת הולך חיובית לגמרי לפגישה הזאת ויסכים לוותר על הנשק הגרעיני שלו, ארצות הברית יצטרך מצידה להוציא את כוחותיה מדרום קוריאה? טראמפ יסכים גם לזה? אז זה בדיוק העניין. טראמפ בעצם, לטראמפ עצמו זה לא יפחיע, כי טראמפ באמת רוצה לצמצם את המחויבות של ארצות הברית בכל העולם. בתפיסת העולם שלו, כולם עושים סיבוב על ארצות הברית, זה עולה הרבה כסף למשלם המיסים, ומצידו הוא היה שמח בעצם לסגת בכל מיני מקומות. אפילו את 2,000 החיילים מסוריה הוא רצה להוציא. בדיוק. בניגוד לתפיסה מסורתית של המפלגה הרפובליקאית, דרך אגב, אבל מבחינה של טראמפ זה לא דבר שיפחיע לו. זאת אומרת, נשיא רפובליקאי אחר היה מסרב באמת להסתלק מדרום קוריאה ולהפסיק להתחייב לביטחונם של מדינות האזור, כולל יפן, אבל כנראה שלטראמפ זה לא דבר שיפחיע. השאלה היא באמת הממסד הביטחוני בארצות הברית יסכים לזה, יאפשר לו לעשות את זה. מצד שני, אנחנו ראינו איך הוא מתמודד עם מחלוקת בתוך הממשל שלו, הוא פשוט מפטר אנשים שלא מסכימים. הוא גם מפטר, וגם הוא הודיע בגאווה לפני שהוא יצא לדרך לסינגפור שהוא לא צריך להתכונן למפגש ההיסטורי הזה. יש לו חושים מפותחים, יש לו את זה, כמו שאומרים, ולא צריך כלום. אולי גם זאת הסיבה שהוא לא התכונן, כדי לא לשמוע את הממסד הביטחוני שמתנגד אולי לוויתורים גדולים מדי לקים. יכול להיות, וכפי שאני אומר תמיד על טראמפ, you know what, אם זה יעבוד, אז למה לא? זאת אומרת, אם באמת הוא ישיג מה שכולם רוצים שישיג, זה היינו באמת ביזור הנשק מצפון קוריאה ומהקוריאה כולה, אז אם זה יעבוד, בוא ניתן לו הזדמנות, אבל זה הכל יהיה במבחן התוצאות כמובן. אתה זוכר אי פעם פגישה של נשיא אמריקני ברמה כזאת, אפילו רמה פחות היסטורית נאמר, מחרת, שהוא העז לא להתכונן עם היועצים שלו והשרים שלו במועצה לביטחון לאומי וכל הממסד שיש מאחוריו כדי לתמוך בו בלי להכין כרטיסיות?
לי לא זכור דבר כזה, אני רק יודע שלמשל כשהייתה פגישה מאוד דרמטית בין הנשיא ניקסון לבין מנהיג סין הקומוניסטית מאו צה טונג, וזו הייתה תפנית מאוד חשובה במדיניות החוץ של ארצות הברית במלחמה הקרה בתחילת שנות ה-70, זה אחרי שנים רבות של עבודת הכנה על ידי מזכיר המדינה דאז הנרי קיסינג'ר, שהיה לפני זה יועץ לביטחון לאומי. וקודם הלכו לשחק פינג פונג כדי ככה להכין את הרקע. למרות שגם פה הייתה באמת הכנה בכל זאת, פגישות מוקדמות יותר עם מזכיר המדינה פומפאו, עם שתי פגישות, כן. אז היו בכל זאת הכנות, בכל זאת היו הכנות, אבל אני חושב שבוודאי בסגנון של טראמפ יש משהו חסר תקדים בהתנהלות שלו, אבל כפי שאמרתי, נצטרך לחכות לתוצאות. כן, כי אם לא מכינים, ואם זה פתאום מתמוטט, אז הנפילה הרבה יותר חזקה. כלומר, זה יכול לגרום למשבר שלא היה קודם אפילו. אז זהו, שאם יהיה פה כישלון, אבל מצד שני, עד עכשיו היו רק כישלונות מול צפון קוריאה, זה לא שעד עכשיו היו הצלחות, זאת אומרת, מי ההסכם... אין מה להפסיד, אתה אומר, בעניין הזה. במקרה של צפון קוריאה לא, כי הוא כבר יש לו נשק גרעיני, וכל הנשיאים האמריקאים הקודמים גם נכשלו מול צפון קוריאה. זה לא שעד עכשיו היו הצלחות, ואנחנו חוששים מכישלון עכשיו. עד עכשיו היו רק כישלונות. ובמובן הזה זה לא יכול להיות גרוע יותר, זה מה שאני רוצה לומר. כן, טוב, אז יש למה לחכות ויש למה לקוות, ואני רוצה להודות לך, דוקטור עמנואל נבון, המומחה ליחסים בינלאומיים מאוניברסיטת תל אביב וגם ממכון ירושלים למחקרים אסטרטגיים. בוקר טוב לך. בוקר טוב.